תור אחד וחצי היא סדרה חדשה בכאן 11 שמציגה את סיפורם של ילדי העלייה הרוסית הגדולה של שנות ה-90. הזמנתי את יונתן דובוב, דור אחד וחצי בעצמו, לספר על החוויה המיוחדת שלו מהזווית היהודית. שלום. אהלן, אהלן. אז מה הסיפור שלך? שלי כדור אחד וחצי? נגיד. זה סיפור בעיקר של בושה. זה סיפור שקומן נודחק ולא שמעו אותו כמעט. וגם אני באופן אישי גם קומן לא רציתי להיות בסיפור הזה. אני רציתי להיות ישראלי כל הזמן, אני מסתכל על אנשים כמוך, אני אומר, אני רוצה שרון רוטר, לדעת כל המילים של השירים שלה, לדעת בדיוק את הסלנג, להבין כל הדברים האלה. אני נולדתי בכלל בקישינב ב-1988. 87, סליחה, מה לא 88? טוב, נתת לעצמך עוד איזה שנה. כן, פרגנתי לעצמנו קצת זו. ועליתי כשהייתי בן שנה וחצי לישראל. אבא שלי קבור בברית המועצות, הוא נפטר כשהייתי בן חצי שנה. כתוצאה מהפיצוץ בשרנוביל, זה שבדיוק שאנחנו מציינים ב-26 לרביעי, שזה בדיוק הזמן שבו התפוצץ הכור, והוא נפטר כשהייתי בן חצי שנה, ועלינו לארץ, אני, אמא שלי, סבא וסבתא, כשמי שהיה פה, זה הדוד שלי שהם לא ראו אותו 13 שנה. אח של אמא שלי, 13 שנה פשוט לא היה מנהל אפילו כמעט קשר, כי זה מסך הברזל והכל. ועלינו לארץ, ו... בתוך העלייה הזאת, העלייה הגדולה, עם כל המיליון שעלו באותו זמן, אתה עולה כדתי או שזה לא היה בתוך ה... זה לא, בוא נגיד ככה, הרוב העלייה, כמעט 90 משהו אחוז מהעלייה, לא היו דתיים, זאת אומרת, הם אפילו לא ידעו מה זה יהדות נקרא לזה, הם לא ידעו איפה לשים את עצמם בתוך כל הסיפור הזה. ובעצם לאט לאט, אנחנו משקעתנו בארץ היה אנשים דתיים, שבניגוד לכל הקליטה של הרבה מתוך האחים והאחיות שלי בני העלייה הרוסית שהגיעו לארץ, הם לא ניסו לא לגייר אותנו, להראות לנו את האור, אלא פשוט לתת לנו משפחה ובית. וזה בזכותם אגב היום אני שיש את הכיפה על הראש. אז הוקסמת מהאווירה היהודית ומהשירים ומהשבת, אמא שלך גם נכנסה לקטע? כן. בבושקה? בבושקה, גם בבושקה לא, כי בוא נגיד זה ככה, סבא שלי, אני גם כנקרא את זה, דור אחד וחצי שאנחנו מסתכלים על זה, לא משנה גם מאיפה, אם זה דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, אנחנו בלובי המיליון, שזה בעצם לובי שהקמנו, ופתאום גילינו שלכולנו אותם חוויות, חוויה של בושה, חוויה של רצון מאוד להיות ישראלים בכל מחיר. היה גם צ'קליסט ציוני כזה, אני הוספתי גם את הצ'קליסט הדתי, הייתי חייב לדעת בדיוק איך עשיתי את הכיפה על הראש, ואיזה שבת לבני עקיבא, ולהיות מדריך, ו... כדי להיות חלק מהסיפור הדתי. רק כשהגעתי לבית, הקמתי את הגולה, והיום, אתה יודע, את עורך דין, וכל הדברים של כל הדתיים חייבים לעשות את הצ'קליסט הזה, פתאום גיליתי שהסיפור שלי, השורשים שלי, משהו חסר שם בפנים. ופתאום מוצא לעצמי חוזר לסיפור הזה, רק כשהייתי מספיק בטוח בישראליות שלי. זה הלובי המיליון בעצם? זה המקום הזה של לובי המיליון? להיות, להוציא החוצה, להיות גאים במורשת, לחבר את הכל ביחד? כן, היה בושה להיות רוסי בישראל, בסדר? בשנים שאני הייתי, כשהלכתי לגן, הייתי הולך לגן. אתה חושב שהיום גם חווים את זה? מי שיש לו מבטא רוסי, זה... פעם, לפני הפעילות שלנו, לפני שאמרנו עצמנו שאנחנו גאים בזה, זה היה בושה גדולה. כן, הייתי הולך לגן עם אמא שלי, והייתי אומר לה, לא לדבר איתי, ללכת במרחק מסביב בטוח, שהוא יקשרו אותי בטעות לאישה הזאת שאתה מאחוריי. אתה מדבר על דברים שבאמת עולים גם בסדרה, שהם בעצם חוזרים, הם גם אומרים אותם. אני מרגישה בסדרה שיש את הנקודה היהודית הזאת, שהיא מדוברת מעט, אבל לא מספיק, ורציתי שתרחיב עליה. הסיפור הזה של חיבור של יהדות והעלייה הזאת, גם העולים שלי עלו. זאת אומרת, גם הם היו... את גם דור אחד וחצי. אני גם דור אחד וחצי, אבל של עלייה אחרת. אז, אבל אני לא מרגישה שהיה שם כל כך בעייתיות עם הסיפור הזה. מה הסיפור של היהדות? בוא נגיד, כשנכנסתי לאולפן הזה בסדר, וגם כל הקונטרול המפואר בחוץ, וכל מה שיושב פה והכל, כשברגע שמדעים שאני מברית המועצות, גם אם לא שואלים, גם אם לא אומרים את זה בפה מלא, השאלה הראשונה שנכנסים לחלל זה לא מה הסיפור שלך, אלא רגע, אתה בכלל שייך לפה, אתה בכלל יהודי. עכשיו, העלייה הזאת, אני יודע, יש מיליון איש שהגיעו, והם הגיעו מתוך מקום שהיה שם 70 שנה ששלטון קומוניסטי שמחה כל סממן, זה לא, מי שהגדיר את זה יפה, זה לא, זה לא כמו אינקוויזיציה שאתה בבית אתה יהודי ובחוץ אתה נוצרי. אין כלום. בתוך הבית אין עצמו, דת. אין דת. אין גם... דת לאף אחד. בוא רגע נראה קטע אחד כן. מהסדרה שמדבר על זה. מספרים של עזיבה הם מספרים שישראל כמדינה לא מפרסמת, ורק באמצע שנות האלפיים, התחילו לדבר על זה בגלוי.
בסופו של דבר, מתוך המיליון הראשון שהגיע בשנות ה-90, כ-250 אלף איש עזבו את ישראל, כי לא מצאו את עצמם בגלל הבעיות הכלכליות, בעיות מצד הרבנות הראשית, אי הכרה ביהדותם, אי יכולת להתחתן, חלילה אי יכולת להיקבר בבית קברות היהודי. היו הרבה מאוד מקרים של חיילים שנהרגו ומתו במהלך השירות ולא נקברו בבתי קברות, וזו הייתה פגיעה מאוד קשה. הוא מדבר על בעיות בקבורה, נכון? סיפורים ש... זה יותר בקבורה, זה אפילו בעיות בזהות. כי כשאתה אומר, ואתה אומרת, אני נלחם, אני שירתתי בנתיב, אוקיי? שבפרויקט הגיור של הצבא גם והכל, והיה לנו סיור בהר הרצל. והיה התלבטות מאוד קשה בסגל, האם לקחת את החיילים לחיקת הלא יהודים. ככה, זה יש חלקה, שמה שהם מספרים עכשיו בקטע, שהם לא ידעו איפה לקבור את ה... את החיילים, אוקיי? זאת אומרת, חיילים שהם לא יהודים על פי ההלכה, שזכאי חוק השבות, עלו לארץ, ובעצם התגייסו כמו כולם, שילמו מסים כמו כולם, והם נהרגו. ועכשיו, בדרך כלל בארץ זה קבורים לפי מבצעים, לפי כאילו פעולות, לפי שנים. איפה לקבור אותה? מעבר לגדר, איפה ביד בשם? אבל יונתן, כנראה שהיה שם באמת בעיה של הרבנות, של באמת להכריע לפה או לפה. מה הסיפור? קודם כל, מה זה לכם? בסוף מצאו איזה פתרון, עשינו להם איזה רמפה, הגביעו, הייתי מספר לחיילים, אתם רואים, פה יש פתרון, הגביעו אותם בצד איזה רמפה, ובעצם שמו להם... עכשיו, השאלה המרכזית היא לא, אז הפתרון הלכתיים ימצאו וכו' וכל זה יהיה בסדר. אבל השאלה המרכזית היא, זה פגיעה קודם כל בזהות שלך, בבן אדם. כאילו, אתה בא לפה ופתאום אתה לא כמו כולם. קודם כל, הסימן שאלה כל מרחף מעליך. למה כשאני באתי להתחתן, כשאת באת להתחתן, לא יודע מה זה, ואמרו לך... גם ביקשו ממני הוכחות על זה, ואימא שלי הייתה צריכה להתגייר מחדש, באותה מידה, והיא לא הגיעה מרוסיה. יפה, ואותי זה מכעיס. כי כשאנחנו עלינו לארץ, והיא לא צריכה להתגייר, עם כל הכבוד יהודים, למה אני צריך לעבור פעם? רק עולי ברית מאוד צריכים לעבור הליך בירור יהדות. אז מי שנייה אפילו את הסיבה ההלכתית. הסיבה האנושית רגע, מה כשהמדינה באה ואומרת לך, וזה מדינה, או כשהיהדות, הרבנות הראשית שאמורה להיות המכילה, הפנים היפות של היהדות, בא ואומר לך, אתה לא יהודי. שנייה, אתה מוציא מהכלל. אז אולי זה עניין של סמנטיקה? מה, היחס יותר נחמד? כי השאלה קיימת, בסדר? שהיה קיימת אצל כולם, צריך לבדוק. על הרבנות לבדוק את הסיפור הזה. למה אבל? לא, הרבנות, כשאני עליתי לארץ, נכון? כשאני עלינו לארץ, הם צריכים לעבור, להוכיח, למי שאימא שעלתה לארץ, את צריכה להוכיח שהיא הרי זכאית חוק השבות, שהיא יהודיה. אוקיי, עשתה את התהליך הזה, היא ראתה את הדוקומנטים. אין מדינה יותר, אין מדינה לחזור, הארכיונים שם נעולים, או שאף אחד לא יודע איפה נמצאים, אין בתי קברות, הסבתות מתו. לכו תוכלו עכשיו, אחרי 30 שנה... ולכן בדקו איתם, ולכן ישבו ושאלו, כמו שהם אומרים, מה חגגתם, איפה הייתם, אולי לא צריך לראות את זה כאקט משפיל. אבל לא, כשאת המשפיל הזה, כשכל העלייה הזאת הגיעה לארץ, היא חפתה כאן תחושה, דיברו על זה מכל, נכון, 250 אלף איש עזבו, נכון, כולם יגידו, זה ההוכחה שהעלייה נכשלה. לא, זה עלייה שהציעה את ישראל. זה עלייה שהגיעה בשלב מאוד קריטי למדינת ישראל, להתפתחות שלה. מה היא עזרה לישראל? בעלי הרופאים, מערכת הבריאות, מערכת, הרבה מערכות באקדמיה. את יכולה לראות את זה בכל מקום אפשרי. ומצד שני, הקימה גם את טיב טעם, נכון? מה לעשות? נכון, כן, אבל אי אפשר. אתם ציפו שהעולים שיגיעו לפה יהיו עולים שזכרו פעם עם הסבא והשטריימל וזה, ולא חשבו ש-70 שנה שם, של מחיקת זהות טוטלית, טוטלית. כשהיה להם דברים שמאוד חשובים, לא יודע למה, היה להם חשוב מאוד להגיע לאיזכור ביום כיפור. אבל היום אתה מרגיש שהעלייה הזאת היום, או הדור וחצי, קיבל את הזהות הזאת בחזרה, הזהות היהודית הישראלית? לא, הם רצו, מה שהחברה הישראלית ציפתה מהחברה, מהדור אחד וחצי, לפחות מהדור של אימא שלי, זה למחוק את כל הזהות הרוסית ולבוא לבנות כאן קור היתוך. כבר למדנו שכור ההיתוך המזעזע הזה לא הצליח בישראל. ואני אומר, אני מציג על משהו חדש, דיל חדש. בוא נשבור שנייה את החומות. אוקיי, אני, אמא שלי, או לא משנה, כל הדור ההורים שלנו, הם מרגישים לא פה ולא פה. אוקיי, כי זאת אומרת, בחברה הרוסית הם נחשבים ישראלים, אוקיי? בחברה הישראלית הם נחשבים רוסים. אנחנו דור אחד וחצי שכבר מגיע ואומרים, אנחנו גם פה וגם פה. אני לא מוכן לוותר חלק משמעותי מתוך הזהות היהודית שלי, זה הזהות הרוסית שלי, הזהות שהגיעה משם, שאני עדיין באמצע מחקר ולגבש את הזהות הזאת, כי הדחקתי אותה. כי אנחנו לא רוצים להיות חלק מזה. וזה תרבות עשירה, וזה לקחת את סבא שישב מאחורה בכנסת, ולא הבין מילה, ואף אחד לא ניגש אליו גם להגיד לו, שלום, איך קוראים לך? ולקחת את הסבא הזה שישב שם, ובשלב מסוים גם מת שם, בסדר?
בספסל האחורי, בצד, בסייד של הסיפור הישראלי, ולהחזיר אותם, לתת להם את הכבוד בחזרה. יפה. הנה עובדה, אפילו ערב יום השואה, אף אחד לא דיבר על, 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 על שואת יהדות ברית המועצות. 2 מיליון איש שנהרגו ונרצחו, ואף אחד לא, אף אחד לא, לא מדבר על זה. או על הגבורה של הצבא האדום דאז, בסדר? של 500,000... עכשיו, זה סיפור של שואה וגבורה, שכמעט לא סופר. אנחנו עושים עכשיו גם בערב יום השואה, בלוונטין, מביאים פרטיזן שמדבר יחד עם הנכד שלו, ואחרי זה שירי לוחמים, שגם מדברים ומחברים את הכל תוך איזושהי הוויה אחת. אתה גם נורא פעיל ביד הנוביגוד, ועושה, נכון, כל שנה חגיגות מחדש, ומחבר אותם למקום היהודי הזה, נכון? כדי שזה לא... אני רוצה שהחברה הישראלית תקבל את החברה, את החברה, את העולים משם, וגם את הסיפור שלי, כשווה בין שווים. יש לכולם ללמוד אחד מהשני. ואם אנחנו לא נבוא, את יודעת, יש תמיד כאלה, זה טבטם, זה לא יודע מה, זה רבנות, זה חזיר, וזה לא יודע מה, זה כבירית מילה. יש כאן סיפורים, יש כאן סיפורים שברגע שאתה בא ומסתכל להם בגובה העיניים, אתה אומר, אהלן, לא הרגע את היהודי, עצוב שמבצעת, היהודי, לא יהודי, נתווכח את זה אחר כך. מה הסיפור שלך? מאיפה אתה? וואו, ומה הזהות היהודית שלך? ואני רוצה לשמוע מה היה שם. פתאום, הדור אחד וחצי, אני הסתכלתי על הסדרה, ואשתי ראתה שאני מאוד, כאילו, מאוד מעורער. היא אמרה, מה זה? מה לי? כי אני רואה את עצמי בכל אחד מהסדרה הזאת, כל מה שמרואה שם, אני רואה את עצמי שם. ואני רואה את עצמי בכל המקומות האלה, ואני אומר לעצמי, וואו, והיה ככה קל שהייתי יכול להיות חלק מ-250,000 שעוזבים. למה? כי זה היה מאוד קל. מקודם דיבר מישהו מהקונטרול שסיפר על זה שצעקו על איזה ילד אחד בבית ספר, שהוא לא הגיע עם חולצה לבנה בערב יום הזיכרון. הוא לא ידע את זה. סיפרתי מקודם גם לך, נכון, לפני הצילומים, שבאיזה יום אחד, לא זוכר מה זה היה, יום עצמאות, או משהו בטקס בבית ספר, אמרו להגיע כחול לבן. לך נורא ברור שזה חולצה לבנה ומכנסיים כחולות. לאמא שלי זה לא ברור. אז היא שכחה אותי עם חולצה כחולה ומכנסיים לבנות, ו... התפדחת רע. התפדחתי, כן. כל הילדים לבן. נכון, וכאילו, בתור עצרה. אני שונה לבד, אבל היום אני לוקח את הפדיחות האלה, שבזמנו זה סופר טרגי, ולהגיע לתוך איזשהו מקום שאני אומר לעצמך, וואלה, אנחנו כבר לא מתביישים, אנחנו רוצים להביא את זה, אני רוצה שהילדים שלי, וגם הילדים הישראלים, הילדים שלי, שהם ילמדו, גם שידעו מה הסיפור, ויהיו מתגאים בסיפור הזה, ולא לשים אותו בצד, כמו שאנחנו לפעמים לא רצינו להתייחס להורים שלנו, ועכשיו אנחנו מחזירים אותם וגם אותנו למרכז הסיפור הזה, כי זה חלק מאוד התרבותי של מדינת ישראל. תודה רבה, יונתן. דור אחד וחצי באדיבות גל 11, תלכו לראות. וזה הסיפור של כולנו בעצם. גם שלך. נכון? תודה. תודה לך.